יש לנו מחסנים אזוריים כמעט בכל מקום בארץ, שלשם מגיעה הסחורה, חומרים, הציוד היהודי. לכל מנהל שירות ומפקח יש לו סט יהודי ומקצועי לכל העבודות שבעצם הוא צריך לתת להם פתרון. יש לנו ציוד רב בכל הנושא הזה של תפעול, של מכונות קיטור, שואבים למיניהם, ציוד לניקיון חלונות. כל דבר שצריך לבצע בעבודה, יש לנו בעצם את הפתרון ואת התשובה ההולמת. אנחנו עובדים עם מיטב היצרנים בענף הזה של הניקיון, ובעצם אנחנו רוצים שלעובד יגיע בעצם את החומרים הכי טובים, על מנת שהוא יוכל לבצע את העבודה הכי טוב שהוא יכול. אנחנו כבר מבוקרים משנת 1998 על ידי מכון התקנים הישראלי. כל חצי שנה אנחנו נבדקים על ידי מכון התקנים, ותמיד אנחנו מקבלים ציונים גבוהים ואפילו גבוהים מאוד. כל החומרים שלנו והציוד, כמובן יש להם מפרטים כתובים, מאושרים, מבוקרים, וכמובן ידידותיים לסביבה. אנחנו ממש בימים האלה נכנסים לעידן של סביבה ירוקה, חומרים ירוקים, ואנחנו חשוב לנו שגם הלקוח והעובד שלנו לא ייפגעו מהחומרים האלה.